אני מאוד מתרגשת לספר לכם שנמצאת פה איתנו דניאלה אלוני שחזרה מהשבי. הוא סיפר לנו עלייך, על אחותך ועל המשפחה. אז באמת היית לי כל הזמן במחשבות, זה מטורף, סוריאליסטי לחלוטין, שאת יושבת פה ואנחנו רוצים להקדיש לך את השיר הזה. ניגענו אותו לך שלך ועכשיו אנחנו מנגנים אותו לך, חזרת, ושכולם יחזרו. לוואי, אמן. השיר מאוד בהשתתך. So I can.